בסרטון הזה אראה לכם 3 טכניקות שונות ליצירת אפקט השיש בלק ג'ל ואיך לשלב אותן בעבודות שלכם. היי, ברוכים הבאים לסטודיו צ'רי, אני סימונה צ'רי. ואם אמנות הציפורניים זה הפשן שלכם, או סתם אין לכם רעיון לתור הבא של הלק ג'ל, אל תשכחו להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס עוד סרטונים על קישוטים מיוחדים ועיצובים מחוץ לקופסה. והיום נעשה 3 טכניקות שונות של אפקט השיש. אל תשכחו להישאר עד הסוף. אני אציג לכם סטים שלמים שמשלבים את הטכניקות האלה כדי לתת לכם השראה בעבודות שלכם. בואו נתחיל. העיצוב הראשון, שיש קלאסי. אני מתחילה משתי שכבות של ג'ל לבן ומייבשת אותו. עכשיו אני מורחת טופ ולא מייבשת. מאוד חשוב לא לייבש את הטופ כי כל האפקט הזה נעשה כשהוא רטוב. עם מברשת דקה אני טובלת בצבע שחור ומתחילה לצייר עורקים. אפשר לעשות יותר או פחות, זה ממש לפי הטעם שלכם. בסוף אפשר להוסיף עוד כמה דגשים נקודתיים עם עוד ג'ל שחור ומייבשים. מורחים טופ וסיימנו. העיצוב השני שלי זה מרבל צבעוני, העיצוב האהוב עליי. על בייס יבש עושים פאצ'ים של 3 צבעים לבחירה. אני ממליצה שזה יהיה צבעים שיש כבר על שאר הציפורניים כדי שזה יהיה קשור. אפשר לראות שנשאר הרבה שטח ריק. אני לוקחת מברשת ומתחילה לכסות את החלל הריק על ידי מתיחה של הג'ל. אני מנקה את המברשת ומתחילה לעבור קלות על המפגש בין הצבעים. ממש חשוב לשים לב שהפאצ'ים שלנו לא עבים מדי, אחרת זה לא יתייבש כמו שצריך. ושולחים לייבוש מלא. טוב, וסיימנו. העיצוב השלישי שלי זה סמוקי, או מעושן בשפת העם. מורחים שכבה של ג'ל שחור ומייבשים. מורחים טופ ולא מייבשים. ממש כמו בדוגמה הראשונה, העיצוב הזה מתבצע על טופ רטוב. אני לוקחת מכחול דק וטובלת בצבע לבן ויוצרת סוג של נחש או גל, זה ממש לא חייב להיות מדויק. הטריק פה הוא הציטון. אני טובלת את המכחול שלי בהציטון ועוברת על הנחש כדי למתוח ולמרוח אותו. אפשר לטבול שוב בצבע הלבן ולתת דגשים נקודתיים ולייבש. מורחים טופ, מייבשים וסיימנו. אלה היו 3 עיצובים סופר מגניבים וקלים לביצוע שישדרגו כל לוק של ציפורניים.
ועכשיו, כמו שהבטחתי, הנה כמה עבודות שביצעתי על ידיים של הלקוחות שלי שמשלבות את הטכניקות האלה. אם אהבתם את הסרטון, אשמח שתיתנו לייק ותירשמו לערוץ. תשאירו תגובה למטה אם אתם בצד של הבנות ציפורניים או בצד של הלקוחות שמחפשות השראה, אני אשמח לדעת. וכמובן שאם יש לכם רעיונות או בקשות לדברים שמעניין אתכם לראות, גם את זה אתם יכולים לרשום בתגובות. נתראה בסרטון הבא. ביי.